אהלן חברים, מה שלומכם? מקווה שהכל בסדר איתכם. היום רציתי להציג לכם כלי שאני מאוד מאוד אוהב, כלי לטובת כל היוטיוברים שביניכם, שיעזור לכם לקדם את הערוץ שלכם, הן מבחינת צפיות, הן מבחינת נרשמים, כמובן, אתם צריכים לעבוד בשביל זה. אז אם נקפוץ רגע למסך, אתם תראו שקוראים לכלי הזה Morning Fame, ככה הם החליטו לקרוא לו. זה מסך הבית עוד לפני שנכנסים אליו. הוא לא חינמי לחלוטין, שימו לב, אפשר לקבל חודש חינם בהזמנה. אני אתן לכם קוד שתוכלו להזין פה. תשארו איתי עד הסוף, אני אתן לכם את הקוד, אל תדאגו. חודש חינם עליי. נשתמש בדמו של האתר כדי לראות מה הכלי הזה בעצם עושה. הכלי הזה בעצם נותן לכם פעם בשבוע, הוא מרפרש את הנתונים שלו פעם בשבוע, בימי שלישי בבוקר. תקבלו למייל שלכם תזכורת שהנתונים רופרשו, רעוננו, ותוכלו לראות מה הערוץ שלכם עושה, איך הערוץ שלכם מתפקד. אז המשבצת הראשונה, Channel Growth Speeding Up, האם הערוץ שלכם מתקדם במהירות? אז פה במקרה שלו, לא. מבחינת views, מבחינת צפיות, כן. מבחינת view duration, כמה זמן צופים בכל סרטון בממוצע, לא משהו. לייקס, מבחינת לייקים, יש להם V כזה אפור, תכף נראה מה זה אומר. קומנטס, V ירוק, 152 תגובות בממוצע. Subscribers gained, 32 עוקבים חדשים. אגב, אם אתם לא זוכרים כל דבר כזה מה הוא עושה, פה למטה יש לכם מידע על כל דבר, יש פה הרבה מה לקרוא, וכדאי לקרוא וללמוד את הכלי הזה, זה כלי מדהים. שוב, לחזור חזרה למעלה, אז זה מה הערוץ שלכם עושה. אוקיי? כאן. כל סרטון מיוצג פה על ידי סמלים, וכל אחד מהם יש לו את כל נקרא לזה חלקים. איך הוא משפיע על הערוץ? כמה צפיות יש לו? כמה זמן צפייה ממוצע לכל סרטון? כמה לייקים? כמה תגובות? כמה עוקבים נוספו בעקבות הסרטון הזה? ואתם תוכלו לראות פול סטאטס אם אתם רוצים לכל סרטון, אוקיי? ופשוט תוכלו לראות מה עשיתם למשל פה בסרטון הזה, שקיבלתם עליו מדליה. שיש כל כך הרבה זמן צפייה יחסית לממוצע. תבדקו את עצמכם, תוכלו לראות מה עשיתם פה טוב, ולהמשיך לעשות אותו במקומות אחרים. אם נרד פה למשל, בסרטון הזה, אין פה משהו יוצא דופן, יש פה שני ויים ירוקים שזה נחמד. אבל מה יש פה? Lost many subscribers, שימו לב. אפשר ללחוץ פה על show more, ואז הוא כותב, although it is part of your channel's life, you usually don't lose many subscribers with a single video. Unfortunately, this video made 8 of them unsubscribe. שיש בסרטון הזה 8 אנשים עזבו את הערוץ בעקבות הסרטון הזה. תבדוק את עצמך. מה עשית פה לא נכון? אולי אתה יכול להסתכל בתגובות של המגיבים שלכם בסרטון הזה ולראות מה קרה. וללמוד מהטעויות האלה ולא לחזור עליהם עוד פעם. ואם נרד לפה למשל, פה הפוך. פה יש דברים טובים, הכל גביעים כמעט חוץ מ-average view duration. ואתם רואים שהוא אומר, יש לכם הרבה מאוד תגובות, 367 תגובות. אדוני, זה מעולה. רק הוא אומר לך, תוודא שאתה באמת מגיב ויוצר עוד דיון. מה עוד יש? many shares. 76 פעמים שיתפו את הסרטון הזה. עשית כנראה משהו מעולה בסרטון הזה, תבדוק את עצמך. תעשה אותו שוב. כאן, בסרטונים האלה, כל הזדים האלה, אלה אגב סרטונים קצרים, אתם רואים 34 שניות, 41 שניות, 38 שניות. כל הסרטונים הקצרים שלו לא כל כך הצליחו. הם מפריעים להתקדמות של הערוץ. אתם רואים Z, slowing down, מפריעים להתקדמות של הערוץ. אל תעשה כאלה. תנסה למצוא משהו אחר. וכו'. שוב פה, many comments, many shares. מה עוד יש פה? פה למשל, long average view duration. כאן הצלחת בסרטון הזה להשאיר את הצופים הרבה זמן לצפייה. טוב, שימו לב שזה 12 דקות ו46 שניות, שהם רק 6% בזמן הסרטון, כי הסרטון הזה הוא באורך של 3.5 שעות כמעט. אז ברור שיש פה הרבה זמן צפייה. למשל פה, short average view duration, פה ממש אנשים לא צפו מספיק זמן, 17% רק מהסרטון. תבדוק את עצמך, למה זה קורה. וכו'. יש פה המון מידע על כל סרטון, איך אפשר לשפר אותו, איך אפשר לקדם אותו. זה רק הלשונית טראקשן. יש פה לשונית סטרטג'י, שאומר לך, how strong is your channel's performance? איפה כדאי לך להשקיע באחד מכל הארבע האלה, כדאי לך להשקיע לפחות הערוץ המדובר הזה, לדמו הזה, אני לא יודע אם באמת זה הערוץ שלהם או רק דמו, אז הוא אומר לך פה, תשקיע בוואץ' טיים.
תשפר את ההוראות שלך, את זמן הצפייה. עוד בלשונית סטרטג'י הזאת, מלבד לאמירה על במה להתבסס, על מה לחזק בערוץ, הוא נותן לכם אפשרות לראות מה ליצור יותר, מה ליצור פחות, ואיך הפלייליסטים שלכם עובדים. האם הפלייליסטים שלכם חזקים, סטרונג, אתם רואים בכל אחד מהאפשרויות האלה, או שלמשל הפלייליסט הזה, מבחינת צפיות הוא חלש. מה עוד יש פה? כל מיני גרפים שיעזרו לכם להבין איך הערוץ שלכם עובד, טוב, פחות טוב, אתם רואים שפה average view duration שלו יורד, צריך לשפר את זה, וכו' וכו'. לשונית ולוסיטי. הכלי שאני מאוד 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 אוהב, ואני חושב שכל יוטיובר היה רוצה לדעת, הוא publish at the right time. מתי הזמן הנכון לפרסם עבור ערוץ היוטיוב שלך? אז אתם תראו שהוא מנתח פה את כל הסרטונים שהעליתם, במקרה הזה, הערוץ הזה, לפחות לפי הדמו, העלה את רוב הסרטונים שלו ביום ראשון וביום שבת, אז הוא אומר לך, הכלי הזה אומר לך, עדיף לך לפרסם בימי ראשון בשעות האלה, בין 6 ל-9 בערב. הכחול, times worth testing, זאת אומרת, זמנים שכדאי לך לבדוק. תתחיל לפרסם כמה סרטונים פה, בין משהו כמו 8 ל-10 בלילה, 11 בלילה, ותראה מה קורה. אולי זה זמנים טובים, זה נראה לנו זמן טוב לפרסם פה סרטונים. Good Subscriber Experience, הרבה מידע, כמו שאמרתי לכם, הרבה כתוב, וכדאי לקרוא, כדאי ללמוד. בעצם מנתחים לכם את הערוץ שלכם, אומרים לכם מה הערוץ שלכם עושה, מה עושה טוב, מה לא עושה טוב. תקראו את זה, אתם צריכים ללמוד את הערוץ שלכם. תעברו על המידע, תלמדו אותו. זה באמת בלתי אפשרי לעבור על הכלי הזה, על כל ההיבטים שלו ולהסביר כל דבר ודבר. אני רוצה להגיע ל-Keyword Explorer Tool, שזה חשוב מאוד, ולכן אני מקצר פה, אבל אתם חייבים ללמוד את הערוץ שלכם. טוב, אם נעבור לחלק של מחקר מילות מפתח, זה חלק מאוד חשוב. אם אתם רוצים לדעת, תראו, אני עושה את הערוץ יוטיוב שלי בגלל שאני פשוט אוהב את זה. אני לא מחפש מה לעשות, אני פשוט עושה מה שנופל עליי, מה שמגיע אליי, אני עושה מזה סרטון. אבל יש הרבה יוטיוברים מקצועיים כאלה שעשו מזה את הפרנסה שלהם, ורוצים לדעת על איזה נושאים כדאי להם לעשות. אז אפשר לעשות פה חיפוש מילות מפתח. למשל, אתם רוצים לחפש איזושהי מילה מסוימת, אבל אתם יודעים מה? לא חייבים לחפש מילת מפתח מסוימת. אפשר אפילו להזין פה סרטון שראיתם. ראיתם סרטון שאתם רוצים לעשות משהו דומה? שימו את הלינק שלו פה, נשים פה את הסרטון הזה, choose video for step 2. יש פה, אתם רואים, 4 צעדים לחיפוש מילות מפתח. אז הנה הוא ניתח את הסרטון הזה. ואומר לנו, יש פה מילות מפתח עבור ערוצים גדולים, ומילות מפתח עבור ערוצים קטנים. הוא לא אומר מה זה ערוץ קטן, ערוץ גדול. אבל אני מניח שאני למשל עם ה-599 עוקבים שלי, אני כנראה נחשב ערוץ קטן. אז בעצם אני מחפש מילת מפתח שאני אוכל להיות מדורג עבורה במקום יחסית גבוה. אבל אני צריך שמילת המפתח הזאת גם תחופש, שמישהו יחפש אותה. אם לא מחפשים את המילת מפתח הזאת, זה לא עוזר לי. אז קודם כל, אתם רואים שיש פה שני ויים, שימו לב, יש פה Google Search Support on. אם אני סוגר את זה, בהתחלה זה off, אז תוודאו שזה דלוק. אז אתם רואים שעכשיו יש רק V1. ה-V1 הזה אומר זה חיפוש ביוטיוב. אבל אם אני רוצה לדעת כמה מחפשים על זה גם ביוטיוב, בגוגל, וגוגל הרי מעביר גם ליוטיוב, אז שימו לב, עכשיו יש כאן 2. אז הוא מראה לי את אלה שיש להם גם חיפוש יחסית נרחב בגוגל וגם ביוטיוב. כל ה-X'ים האלה, זה אומר לא מחפשים אותם. אם אני לחץ על זה, אתם תראו, do people search this? מישהו באמת מחפש את זה? לפי מה שהוא בודק? לא, אנשים לא מחפשים את זה, עזוב את זה. עזוב את האלה עם ה-X'ים. אתם יכולים לעשות פה show more ולראות מה האפשרויות. אתם רואים פה את הציונים האלה? שימו לב. נגיד אתם רוצים, חיפשתם את הסרטון הזה, חיפשתם מילת מפתח, ואתם אומרים, אני רוצה לעשות סרטון על הקלטת מסך. איך תדעו אם כדאי לכם? נלחץ פה, נעשה quick lookup, הוא הולך לחפש ביוטיוב, בגוגל, והוא מצא שמחפשים אותו 32, מתוך 100, בדרך כלל אני חושב 32%. שימו לב שהוא אומר לכם פה, search volume level, זה search volume level 32. הוא אומר לך, תעשה לפחות עבור 14 ומעלה. aim for 14 or higher. תכוון לסרטונים, למילות מפתח שיש להם לפחות ציון 14. עכשיו, אתם רואים שיש פה D, F, E ו-A. אנחנו תכף נראה מה כל אחד מהם אומר, אבל הוא אומר לכם, אל תלכו על משהו שהוא פחות מ-D. ואתם רואים שפה יש F ו-E. זה קצת בעייתי עבור הערוץ שלי לקחת את זה. אז אולי לא רק הקלטת מסך, אולי צילום מסך. אני נלחץ פה על Quick Lookup.
ולא, הציונים פה לא יותר טובים, להפך, יותר גרועים, וגם 31, אז זה לא מספיק טוב לי. אבל אם אני רואה שאין לי פה מילת מפתח שאני יכול להתברג עבורה, וגם כנראה פה לא, אני יכול לחזור חזרה לטופיק אחד, ולהגיד למשל, טוב, אני כבר לא צריך את הסרטון הזה, אבל אני נגיד רוצה לעשות איך מקליטים מסך. אוקיי, עכשיו אני אפתח פה, ואני אראה שיש פה אפשרות איך לצלם את המסך בווידאו. או תוכנה חינמית לצילום מסך. בואו נראה אם אני יכול להתברג עבור זה. תראו, יש פה פחות, יש פה רק 16, אבל עדיין זה מעל 14. זו אפשרות טובה. מצד שני יש פה F. ה-F הזה לא טוב לי. אני אנסה את זה. או זה כבר נראה הרבה יותר טוב, ויש הרבה חיפושים. תוכנה חינמית לצילום מסך. אז אם חשבתי לקחת מילת מפתח שנקראת הקלטת מסך, ואנחנו יודעים שזה היה בעייתי. אתם רואים הקלטת מסך פה. זה יותר עבור ערוצים גדולים שיכולים להתברג פה. יש פה, ה-F זה תחרותיות, פה השני זה תחרותיות, תכף נראה. אבל אתם יודעים מה, בואו ניקח את זה ונמשיך הלאה. ברגע שכבר חיפשתם, קודם כל אנחנו רואים איך מקליטים מסך, יש פה 50, יש פה DEDA, ה-E אומר שזה קצת בעייתי עבורי, וזה די דומה לתוכנה חינמית לצילום מסך DEDA, אבל 43, אתם יודעים מה? אני הייתי הולך על איך מקליטים מסך, ואני אעשה choose for step 3. יפה. עכשיו אתם רואים, מה זה היה DEDA? D עבור subscribers, כמה עוקבים יש בממוצע לסרטונים האלה. E עבור צפיות, D עבור תגובות ולייקים, A עבור רלוונטיות. אני אסביר לכם. אתם בעצם מושווים לממוצע של הסרטונים, ולעוד משהו שנקרא Gateway Video. מה זה ה-Gateway Video? בעצם הוא לקח את המילת מפתח הזאתי ושם פה את כל הסרטונים שמדורגים עבור המילת מפתח הזאתי, והוא מחפש את הערוץ הכי קטן, מה שנקרא המכנה המשותף הנמוך ביותר, שיצטרך להתברג גבוה. אתם רואים שאלה הדירוגים 1, 2, 3, 4, 5. סרטון עם 56 עוקבים, עם 945 צפיות ו31 לייקים ותגובות, עם 22% רלוונס בלבד, יצטרך להתברג למקום 5. הוא קרא לזה איך להקליט ולצלם מסך בווינדוס 10. מה זה אומר? זה בעצם המטרה שלכם. אתם בסרטון הבא שלכם צריכים לגרום לזה שהסרטון שלכם יעבור את הסרטון הזה. מבחינת צפיות, מבחינת לייקים וכו' וכו'. האם זה אפשרי? הוא אומר לכם זה אפשרי. אוקיי, בואו נראה איך זה אפשרי. מבחינת סאבסקרייברים, הערוץ שלי הוא 599 מול ה-average שיש לו רק 56 עוקבים. אחלה, בזה כבר עברתי אותו בגדול. בגלל זה קיבלתי D. קיבלתי E בגלל שמבחינת צפיות, ממוצע לערוץ שלי, יש לי 243 לסרטון. אצלו יש 945 ממוצע לסרטון. אני אצטרך לעבוד קשה בשביל לעבור את זה. אגב, הממוצע של שאר הסרטונים הוא 26,200. אבל אנחנו משווים את עצמנו ל-Gateway Video. Likes and comments, יש לי בדרך כלל 45 תגובות ולייקים על סרטון ממוצע שלי, והוא יש לו ל-Gateway Video יש 31. זאת אומרת שפה עברתי אותו, ולא צריכה להיות לי בעיה לעבור אותו גם בסרטון הבא. אז מה הוא אומר פה ברלוונס? הוא אומר שגם הממוצע של כל הסרטונים, תראו איך ירד. הממוצע הוא 23% רלוונטיות, וה-Gateway Video 22%. אני אמור לשאוף ל-100%. אז אם נגיד שאני, נראה לי שזה הגיוני, הסרטון הזה, אוקיי? נראה לי שזה הגיוני, המילת מפתח הזאת, עושה לי שכל. אני חושב שאני יכול באמת להתברג עבורה. אני יכול לעשות פה עוד אנליזה מסוימת, לראות מה הטרנדים ביוטיוב. אתם רואים כמה חיפשו ביוטיוב. אתם רואים שחיפשו את זה, מחפשים את המושג הזה. בגוגל, גם כן, המושג הזה מחופש, מחפשים אותו. מחופש, לא יודע אם זו המילה הנכונה, מחופש. הוא בר חיפוש, אוקיי? טוב, בואו נמשיך עם זה לצעד מספר 4 והאחרון. עכשיו, הוא אומר לי כרגע, בלי לעשות כלום, אני ברלוונטיות, אני ב-B, 64%. אני צריך להגדיל את זה. אז קודם כל הוא לקח את המילת מפתח ושם לי אותה בתור טייטל, בתור הכותרת של הסרטון. אז זה אחלה, אבל זה לא תמיד מספיק. אני יכול לעשות איך מקליטים מסך, ושימו לב שיש לי כרגע 40% מ-40%. ברגע שאני אוסיף פה עוד מילה, אז זה ירד ל-36%. למה? כובע, לא יודע, ככה. איך מקליטים מסך בווינדוס 10 למשל, אוקיי? או מה שאתם רוצים, איך מקליטים מסך עם תוכנה
חינמית, אוקיי? זה מה שנראה לכם שצריך את הכותרת של המסך, של הסרטון שלכם. אז אתם רואים שכבר ירדתם ל-C, ל-60%. עכשיו, בתיאור הסרטון, אנחנו ניקח למשל את הכותרת, נשים אותה פה, Ctrl Shift כדי להזיז את זה ימינה, בסרטון הזה, ושימו לב שהוא, אפשר לעשות לו פה Highlight Tags. אני אעזוב את זה רגע, אתם יודעים מה? אני אעזוב את זה. בואו נחפש טאגים, תגיות. איזה תגיות אנחנו רוצים שיהיו לנו בסרטון? אז הוא כבר עשה לנו כמה תגיות שנראות לו הגיוניות. לא חייבים לקבל את הכל. שימו לב שה-X'ים האלה למשל, הם לא מחפשים אותם. איך להקליט? להקליט מה? שיר? זה לא רלוונטי כנראה להקלטת מסך, אני הייתי מוריד את זה. אתם צריכים להסתכל פה, לעבור על הדברים האלה ולראות אם זה רלוונטי לכם. או לא, מדריך למשל, נראה לי זה מיותר. מדריך OBS, אם אתם לא מקליטים ב-OBS, אלא בתוכנה אחרת, אז מיותר. אתם יכולים לחפש פה על suggestion ולראות מה עוד הוא מציע לכם, איך מקליטים מסך במחשב, לי זה רלוונטי. באייפון לא, היות וזה יהיה מסך מחשב, לא מסך אייפון, לא גלקסי, לא לקסבוקס. בזום, איך מקליטים מסך מחשב, זה רלוונטי. נינטנדו, ווינדוס, כן, איך מקליטים מסך בווינדוס, שימו לב שבינתיים הרלוונט שלי עולה, 96%. איך מקליטים מסך במק לא, באייפון, בגלקסי 8 לא. איך מקליטים את מסך המחשב בווידאו? חינם. אחלה, 7%. איך מקליטים מסך בפאורפוינט? לא. בזום, בסוני במחשב. ואתם עוברים על זה ורואים מה רלוונטי עבורכם. ואתם חוזרים עכשיו חזרה לתיאור הסרטון. אתם רואים שפה בטאגים הגעתם כבר ל-40% מ-40%, מעולה. אין פה כמעט יותר מה לעשות. כמובן שזה רק 287 תווים מתוך 500, אתם יכולים לשים פה עוד דברים אם זה רלוונטי לכם, לחפש פה, נגיד התוכנה שלכם תוכנה חינמית, או תוכנות חינמיות. אתם רוצים לראות שימצאו את הסרטון שלכם גם לזה. אתם רואים שאפשר לשים פה תוכנות חינמיות להקלטת מסך, זה רלוונטי, אבל בסדר. אוקיי, נגיד שסיימנו עם זה. אתם תרצו שכמה שיותר תגיות יופיעו גם בתיאור הסרטון. אי אפשר לעשות את זה בצורה רובוטית שפשוט העתק והדבק, אלא אנחנו נראה מה אפשר לעשות פה כדי לשים כל מיני כאלה. אז איך מקליטים מסך כבר קיים. בקיצור, בתיאור הזה אנחנו צריכים להזין כמה שיותר מידע עם כמה שיותר מילות מפתח, תגיות כאלה. אז למשל אנחנו רוצים, תמיד רציתם לדעת איך מקליטים, תשימו לב שהרלוונט שלי עולה, כי אני מוסיף פה גם ממלא את התיאור, וכבר 15 מתוך 20, אבל אני השתמשתי כבר באיך מקליטים. תראו שאיך מקליטים מופיע פה. אז זה לא ממש כל התגית, אבל חלק ממנה, ולכן אני יכול להמשיך אותה. איך מקליטים סרטון במחשב, או איך מקליטים מסך. אז תמיד רציתם לדעת איך מקליטים מסך. שמתם לב, הפך לצהוב. והרלוונט שלי עלה ל-96%, וזה כנראה המקסימום שאני יכול להיות, וכאן כבר הורדתי 4%, בגלל שהוספתי על המילת מפתח. תמיד רציתי לדעת איך מקליטים מסך בווינדוס 10. בסרטון הזה אציג לכם איך, ואז אני רוצה להגיד למשל לקחת את המילת המפתח הזאתי, איך מקליטים מסך, לא, איך מקליטים מסך בווינדוס כבר יש לנו. איך מקליטים מסך במחשב, שמתם לב, הוא סימן אותה, באמצעות תוכנה חינמית. מה עוד יש לנו פה למשל? הקלטת מסך, נגיד אני רוצה לשים אותה בפנים, לטובת הקלטת מסך, נצטרך כרטיס מסך חזק יחסית וסבלנות. סתם, אני שם פה סתם, אוקיי? זהו, סיימתם. סיימתם, אתם ב-96%, אתם במצב מעולה. כל מה שנשאר לכם לעשות הוא בעצם עכשיו לצלם את הסרטון ולהעתיק, אחרי שתעלו את הסרטון ליוטיוב, להעתיק את הכותרת, להעתיק את התיאור, להעתיק את התגיות, copy to clipboard, אתם רואים? copy to clipboard, copied, ואחרי זה תעשו Ctrl V, להקליט את הכל ליוטיוב. כאן תוכלו להזין תגובה נעוצה, pinned comment, כדי שלא תשכחו אותה. למשל, הוא מציע לכם להכניס סרטון, כדי שאנשים ילכו לראות סרטון נוסף. אז נגיד אתם מחפשים פה משהו שהוא רלוונטי להקלטת מסך, אז במקרה סתם אני עושה מסך, ואני סתם שם, אל תקנו עכשיו כרטיס מסך, אוקיי?
אז הוא סידר לי פה. ואני בדרך כלל אוהב לסדר את זה ככה שזה ירד שורה. תוכלו כבר לערוך אפילו תמונת טאמבנייל, תמונה מקדימה. כאן אתם רואים שאין לנו, היות ולא הכנתי, אבל אתם תוכלו לראות מול מי אתם נלחמים בעצם. זאת אומרת, הסרטונים שמדורגים בחמשת הראשונים, אלה התמונות, הטאמבנייל שלהם, אתם יכולים לראות שזה למשל לא אומר הרבה, זה גם לא מבינים כל כך מה כתוב פה. גם זה לא ממש ברור מה זה אומר. זה יותר ברור, זה הרבה יותר ברור. אגב, שניהם של Y4PC, אלוף. תצטרכו להילחם בו ובאלה, ולעשות עכשיו תמונת טאמבנייל שתהיה יותר מעניינת לצופה להקליק עליה, אוקיי? סיימתם, אתם עושים סייב, וזה נשמע לכם, כמו שאתם רואים פה. זה הכל. אתם עכשיו הולכים לציין את הסרטון שלכם, יודעים על מה אתם צריכים לדבר, יודעים איך תיראה הכותרת והתיאור, וכל מה שישאל לכם זה להעתיק את זה ליוטיוב אחרי שתעלו את הסרטון. הבטחתי לכם שאני אתן לכם את הזימון לחודש חינם. אבל שימו לב, אני רק רוצה להראות לכם שאני באמת account and subscription. אני כבר עברתי את החודש החינמי שלי ואני כבר משלם. אני כבר שילמתי, אתם רואים, ב4 במרץ כבר שילמתי ואני אמשיך לשלם. נראה לי זה כלי, לדעתי כלי מעולה. אני הלכתי על הגרסה הבסיסית, אבל יש מצב שאני הולך להגדיל את הגרסה הבסיסית לגרסה שבה אני אוכל להשתמש ב-Keywords Tool תמיד, כי קצת נראה לי מוזר שאני מוגבל לפעם ב-12 יום. אז הנה נחזור חזרה למורנינג פיין. כמו שאמרתי, צריך זימון, צריך הזמנה בשביל להצטרף לכלי הזה, לקבל חודש חינם ראשון. אז אני כבר דאגתי לכם לקוד, להזמנה לחודש חינם. My Tech Desk, תלחצו join ואתם בפנים. אני אשאיר לכם לינק בתיאור הסרטון, ללינק מלא, שלא תצטרכו אפילו להזין את הקוד הזה, פשוט הוא יגיע בתוך הלינק ותוכלו להיכנס ולהשתמש בחודש חינם. זהו חברים, מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. תספרו לי למטה, זה כלי חדש לכם? לי זה היה כלי חדש, אני מצאתי אותו בערך לפני חודש. כלי חדש לגמרי ולדעתי הוא כלי מעולה. מה אתם חושבים עליו? תשתמשו בו, לא תשתמשו בו, שווה את הכסף. שמרו לעצמכם, יאללה ביי.